הלחמה עניה, כל דכפין יתה ויכול. זה לחם עוני, כל מי שרעב יבוא ויוכל. קוראי ההגדה מזמינים את העניים לבוא לאכול. לחתם סופר, זכר צדיק וברכה, הייתה קושיה. נניח שתיפתח הדלת וכל עניי העיר יבואו. להיכן נכניס אותם? מה ניתן להם לאכול? והוא תרץ לפי דרכו שיעשה נס. יאכלו כמעה ויתברך במעיהם. ולא יאמר אדם, צר לי המקום כבירושלים, כמו שהיה בירושלים, כך אותו דבר. אבל אומר רבי יעקב גלינסקי זכרונו לחיי העולם הבא, לנו יש תשובה אחרת. אתם מכירים את הסוכות של בני ברק? הקבלנים, תלמידי חכמים, מחמירים בשיעור הסוכה כשבעת תפחים של שיעור חזון איש. הוא מלגלג עליהם, כן? שהם עושים סוכה בדיוק שבעת תפחים, הקבלנים של בני ברק. 70 סנטימטר. והנשים הרי פטורות, אז נשארים האב וחמישה בנים. ואז הם עוד מזמינים את האושפיזין. לתה אברהם, יבוא אברהם אבינו. לא מספיק להם הדתיים האלה, אלא ועימו יצחק ויעקב, יוסף, משה ואהרון ודוד. אבל לאחן ייכנסו? התשובה, שאם זו דירת עריי, יש מקום לכולם. חושב שזה נכון בדירת עריי של הסוכה, כך נכון הדבר בלחם עוני של המצה. אם הקול של הקדוש ברוך הוא ואיננו להוטים אחר מותרות, יספיק המקום לכולם ויספיק האוכל לכולם. זה התירוץ שלו של רבי יעקב. כל דכפין יתה ויכול, כל רעב יבוא ויוכל. לא מובן. הלא אפילו עני שבישראל לא יאכל עד שיסב על צד שמאלו. ויש לו שלוש מצות לליל הסדר. העני. כל מצה יש לה תפקיד. העליונה והתחתונה זה ללחם משנה. האמצעית זה לאפיקומן ולעל אכילת מצה, לחם עוני בפרוסה, בתחתונה לקורך. והוא פותח את הסדר, כל דכפין יתה ויכול, כל רעב יבוא ויוכל. ונניח שהדלת נפתחת ועוד עני נכנס, מה ייתן לו? הרי אין לו אלא שלוש מצות. צא מהן שני כזיתים, להמוציא וכזית לקורך, ושניים לאפיקומן. מה נשאר? התשובה, כשיש עני נצרך, תניח את החומרות ותסתפק בכזית מצה. כיוצא בכך, כתוב ויחל נוח איש האדמה ויטע כרם. דרשו בו שהוא נעשה חולין. מצדיק תמים, תמים הפך להיות איש האדמה. מדוע? למה לא נאמר שהייתה כוונתו לשם שמיים, ליין לקידוש? התשובה, ודאי שהוא התכוון ליין של קידוש.
אבל אם העולם חרב, אל תחשוב על חומרות. תזרח איתה, תופה לחם, להסביע רעבון של כולם, ותקדש על החלות. אפשר לקדש על החלה? למה אתה מחמיר ביין כשהעולם חרב ורעב? אז זאת אומרת, לומדים מפה, מתי שיש אורחים, אל תהיה מחמיר והוא יישאר רעב. תוריד את החומרות ותן לו גם לאכול. כולם שמעו על החומרות של החזון איש, זכר צדיק וברכה. יודעים שהוא היה תמיד מחמיר, ככה מפורסם. אבל במפורש אומר רבי ינקלה, שמעתי מפי החזון איש, אני לא מחמיר, אני רק מקפיד על ההלכה. שאלתי, מה בין חומרות לבין הקפדה על ההלכה? חייך וענה, כשההלכה אומרת להחמיר, הרי זו ההלכה. סליחה. כשההלכה אומרת שאפשר להקל, ואדם רוצה להחמיר, זו זכותו. אבל שידע שההלכה אינה תובעת זאת, וממילא ישקול ויבחן האם אין החומרה פוגעת באדם. אל תחמיר על חשבון השני. אם ההלכה לא מחייבת אותך, אל תחמיר על חשבון השני. והוסיף, סיפרנו את זה כבר בעבר, הוסיף החזון איש ואמר, בוא אספר לך. יש לי שכן עשיר. שאלתי אותו, יודע אתה שיש לך שכן עני מרוד? התברר שהוא יודע. הצעתי לו, השם ברך אותך בעושר רב, אולי תפרנס אותו? מענה, בפורים יש מצוות מתנות לאביונים. אמנם כל הפושט יד נותנים לו, אבל הוא לא אביון, לא כל מי שפושט יד הוא אביון. אז איך אני אקיים מצווה זו? השכן שלי הזה, אני יודע בו שהוא עני מרוד, ואפשר לקיים בו מצוות מתנות לאביונים בהידור. לכן אני לא מוציא אותו מעוניו, כדי שאוכל לקיים בו מצוות מתנות לאביונים בהידור. הנה דוגמה לחומרה של חמור. שואלים, מדוע ליל הסדר פותח בהכרזה כל דכפין יתה ויכול? ואני לא מבין מה השאלה. איך יכול יהודי להסב לליל הסדר לאכול בניחותה כשבחוץ מסתובב אח רעב שאין לו מה לאכול? עבורנו אנו מכריזים זאת כדי שאנו נוכל לאכול במצפון נקי. כל דכפין יתה ויכול. עכשיו אני רגוע, אני קראתי להם, מי שבא בא, מי שלא בא לא בא, שאם לא כן, איכן הנושא בעולם חברו? איכן הרגשת הזולת? בסיביר היה לי חבר, בנימין מהוסקוב, זכר צדיק לברכה. בנובהרדוק הכרנו אותו כמתמיד עצום. למדנו ממנו איך להתמיד ולנצל את הזמן. למדנו ממנו איך להיות בין אדם למקום. אבל בסיביר גילינו אצלו איך יהיו עמידות בין אדם לחברו.
רעבנו ללחם, פשוטו כמשמעו. עבדנו בפרך, קרטנו עצים, קור נורא, 14 שעות ליום. והתקיימנו על קצבת מזון זעומה. לבנימין העירה השגחה פנים. שיבצו אותו לעבוד במטבח. קודם כל, מקום שמוסק וחם. סיביר. אז הוא היה לי התנור. דבר שני, אכל לא נגלה. אוכל היה כאוות נפשו. ונודע לנו, תשמעו טוב, נודע לנו, לא הוא סיפר, מעובדי המטבח נודע לנו, שבנימין הזה אכל בדיוק כמו המנות של שאר החברים. כדי לשאת בעול עמם ולחוש בצערם. הייתה לו האפשרות לאכול כאוות נפשו. אבל הוא אכל בדיוק אותה כמות שאכלו האחרים. כדי לחוש עמם בצערם ולשאת בעול עמם. אבל למרות שכתוב כל דכפין יתה ויכול, צריך להיזהר שלא נהיה כאותו אדם שהגיע לביקור בעיירה רעשה וגעשה. כל אחד היה לו בן או קרוב בעיר הגדולה, והוא שבא מהעיר הגדולה לעיירה, כולם נערו לבית שבו הוא התארח כדי לקבל פריסת שלום מיקיריהם. מצאו אותו ליד הקערה, אוכל מתבשילי אמו בלהיטות. מה שלום בני ברל וקלתי פייגה? שאל זליגר הצען. מתו! ענה האורח בקצרה והמשיך לבלוס בכל הפה. זליגר הצען התמוטט. מתו? קרא בקול בוכים. איך מתו? מתי מתו? תזכה למצוות. ברוך אתה אדוני, אלוהינו, מלך העולם. שהכל נהיו בדברו. ביקש לשמוע פרטים איך מתו. האורח לא משיב. מטיב את המפית לצברו וגוהר על הצלחת. שאלה פרל האלמנה, מה שלום ביתי גולדה בחתני פייבוש? מתו! השיב האורח ומחה את פיו ועיניו זגוגיות. מתו? ומה על היתומים? קרא אלמנה. מסכנים, למה לא הודיעו? מתו! השיב האורח ודלע עוד כופתה נוטפת ציר. המשפחה נמחתה. מה זה? פרצה מגפה? התעניין זליג בכל בוכים. כשאני אוכל כל העולם מת! הפתיר האורח בפה מלא. אז לא להיות כאלה, כן? בפתח ליל הסדר אנחנו מצהירים שאנחנו לא כמוהו, ואנחנו קוראים לעניים להסב עמנו, לרעבים, בואו לאכול, כי אנחנו יהודים, רחמנים וגומלי חסדים, אנחנו לא אנוכיים, אלא רגישים לזולת. לכן מתחילים את ההגדה, כל דכפין יתה ויאכול, כל רעב יבוא ויאכל.
איי, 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 איי. כשהייתי ילד סיפרו סיפור, יהודי הכין עצמו בערב שבת מנורה שתדלה כל הלילה. כשהוא קם עם שחר, בחורף עדיין חשוך עד שעה מאוחרת, אז הוא יוכל ללמוד ולקרוא תהילים. קם בעוד לילה והמנורה כבתה. בעיה. אסור לומר לגוי להדליקה. אמירה לגוי, שבות, איסור דרבנן. אבל מותר לגוי להדליק אותה לצורכו. אז הוא עיר את השכן הגוי. אתה רוצה לשתות וודקה? או, בשביל זה הוא מוכן לקום גם בליל חורף. אך אבוי, אבוי, חשוך פה. ניגש הגוי והדליק את המנורה. שתה, סבא, ובצאתו לא שכח לקבות את המנורה. תשאל, יא בן אדם, תשאל, אולי היהודי רוצה אור. גוי לא חושב. חושב רק על עצמו, שתה וודקה, קיבלת האור, בא לך לישון. כל דכווין יתב יכול. אגב, אורחה נספר על בעל שהגת אריה, זכר צדיק וברכה, הוא ערך כידוע גלות, בנדד מעיר לעיר, כשבאמתחתו הטלית והתפילין, בקומץ גריסים, כי הוא נזהר מאכילת תבואה חדשה, לפני שיתירה חג הפסח, שלא כהמון שהקל בכך בתבואה של נוכרים. בכל מקום שהתאכסן, ביקש מבעלת האכסניה שתבשל לו מהגריסים שלו בכלי שהוא נסע עמו. הגיע לעיר אחת ונקלע לחתונה. זה לא כמו היום שיש עשרות אולמות. ישב לשולחן העניים לנוח מן דודיו. מובן שהוא לא אכל מאומה שם. אבל אם היו מתעניינים בו, היה מבקש שיבשלו עבורו מעט גריסים שלו בקדרה שלו. אבל כיוון שלא שאלו אותו, אז הוא לא רצה להטריח. אספו את הכלים בגמר הסעודה, והתברר שנעלמה כף של כסף. מיד נפל החשד על השאגת אריה, אורח שיושב בצד, ולא אוכל מאומה. אז מה מעשב כאן? ודאי הוא ערב לה הזדמנות לגנוב. צעקו עליו, גערו בו, החלימו אותו והלבינו את פניו, חיפשו בחילם ולא מצאו, וטבעו ממנו דגלי חן זה. פתח ואמר, עלה התכוון דוד המלך בקינתו, נשכחתי כמת מלב, הייתי ככלי עובד. למור, כשהגעתי לכאן, איש לא התעניין בי, לא שאל אם אני רעב, מדוע אני אוכל, התעלמו ממני כאילו הייתי מת ובטל מן העולם. זה החלק הראשון של הפסוק. נשכחתי כמת מלב. אין פה אנשים עם לב. הייתי חשוב בעיניהם כמו מת. המשך הפסוק. אבל פתאום הייתי. מתי שהכלי עובד. הייתי ככלי עובד. מתי הייתי? מתי גילו שאני פה? כשעבד להם הכלי.
עליי אמר דוד המלך את הפסוק, אמר השאגת אריה, איי, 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 כל דכפין יתב יכול. השתה החה לשנה הבאה בירושלים הבנויה. השתה החה השנה כאן, בשנה הבאה בירושלים הבנויה. מפעם לפעם, אני נוסע לחוץ לארץ לאסוף עבור המוסדות. הם לא אוהבים שאני בא לעתים תכופות מדי. היית השנה. אל תחזור עד לשנה הבאה כעת חיה. בתקופת חג השבועות, הייתי בטורונטו, בקנדה. חזרתי ארצה. אבל המצוקה בארץ הייתה רבה. ולא ראיתי מוצא, ובתקופת חנוכה חזרתי לשם. או, הרי רק עת היית, משבועות עד חנוכה, כרגע היית. חצי שנה, כי יום אתמול כי יעבור והשמורה בלילה. אז עניתי בפתגם הגמרא. יש גמרא בנידה סמך ב', כתוב רבי לא שנה, רבי חייה מניין לו. רבי חייה היה תלמיד של רבי, וכל תלמודו של רבי חייה היה ממנו, מרבי, מהרבי שלו. אז כתוב שם, רבי לא שנה, רבי חייה מניין לו. אז אמרתי להם, נכון, נכון, הרבי הגיע לפני שעברה שנה, רבי לא שנה. נכון, רבי, אני הרבי הגעתי עוד לא עברה שנה, אבל זה בגלל שרבי חייה, הרבנים צריכים לחיות, רבי חייה צריך לחיות. רבי חייה מניין לו? מניין לו? אין לו, אין לו מה לאכול. אין הרבנים שם, אין כלום מה לאכול. שמעו את הוורט, התפייסו ונתנו. נו, זה וורט יפה. הקשר בין הצדקה לגאולה. מבואר, ציון במשפט תיפדה ושווה בצדקה. זה פסוק בישעיה א', אבל בהאכלת עניים בייחוד, זאת אומרת ציון במשפט תיפדה ושווה בצדקה, בהאכלת עניים בייחוד. כתוב המזבח עץ וידבר אליי, זה השולחן שלפני אדוני, זה פסוק ביחזקאל מם, דילגנו באמצע, המזבח עץ, וידבר אליי, זה השולחן שלפני אדוני. פותח הפסוק במזבח, ומסיים בשולחן, לומר לך, שבזמן שבית המקדש קיים, מזבח מכפר על ישראל, ועכשיו, שולחנו של אדם, שהוא מאכיל עליו עניים, מכפר עליו. כמו שכתוב בברכות נונהי, בחגיגה כבזן. נזכיר את דברי הגמרא, ביום הלמד חית, בעניין ניקנור. הוא הלך לאלכסנדריה, לייצר שערי נחושת ענקיים עבור בית המקדש. הביא אותם בספינה. התרגשה שערה, והספינה חישבה להישבר. לא ראו ברירה, אלא להשליך אחד השערים הכבדים לים. ועדיין לא חלפה הסכנה, ביקשו ממנו להשליך גם את השנייה. קרח עצמו עליה, אם משליכים אותה, אז גם הוא הולך איתה.
ואמר הטילו נעמה, מיד נח הים מזעפו. אבל עדיין היה מצטער על השער האבוד שהשליך אותו למים. כיוון שהגיעו לנמל עכו, בצבץ אותו שער מתחת לספינה. כשהחליפו את כל שערי הנחושת במקדש לשערי זהב, השאירו את שערי ניקנור על כנם נחושת, מפני הנס שנעשה בהם. אף אנו אומרים, שני שערי כפרה לנו, הקורבנות והכנסת אורחים. אבל בסער הגדול איבדנו את האחת. טבעו בארץ שעריה, איבד ושיבר בריחיה, כמו שכתוב באיכה ב'. אז נכרוך עצמנו בשנייה, נדבק בה בכל עוז, זה הכנסת אורחים. וכך תחזור אלינו גם הראשונה, במהרה בימינו אמן. מותר להגיד אמן. מה הקשר בין כל דכפין יתה ויכול לבין השתה הכה לשנה הבאה בהר עד ישראל? התשובה, בטבעו אוהב האדם לקבל, לא לתת. בטבעו אדם אוהב לקבל, לא לתת. בנוברדוק אמרו שאם אדם מקדים אותך בברכת צפרתבה, בידוע שהוא מבקש ממך הלוואה. לכן משרישים שיותר משבעל הבית עושה עם העני, העני עושה עם בעל הבית. ועד לגאולה, שאמרו שאין ישראל נגאלין אלא בצדקה, שנאמר ציון במשפט תיפדה ושווה בצדקה. בעניין הזה יש סיפור. מעשה בשני קמצנים שנועדו יחדיו. אמר אחד לחברו, אומללים אנו, אין לנו לא עולם הזה ולא עולם הבא. עולם הזה אין לנו כי איננו מפרגנים לעצמנו דבר. דבושים קרעים, אוכלים פסולת, חיים בזבן, אוגרים רכוש, לא נהנים ממנו. בעולם הבא גם אין לנו, כי ידינו קפוצה לצדקה ולכל דבר שבקדושה. זאת אומרת, אני קמצן. ענה לו חברו, אבל אל תכחיש, זה עונג, החיסכון הגדול. יש הרבה עניים שמתו וגילו שכל המזרונים שלהם בלטות מפוצצים. הם לא נהנים הם בעצמם מרוב עונג החיסכון. אז הוא אומר לחברו, אין לו תכחיש שעונג החיסכון גדול ורב מכל עונג אחר שבעולם. ובעניין העולם הבא מצאתי עצה. הוא מרגיע אותו, למה אתה אומר שלנו עולם הזה ועולם הבא? חיסכון זה לא עונג, אז עולם הזה יש. בעולם הבא גם יש לי עצה. אני לא מושיט יד לאיש, לשום דבר שבעולם. לא ללחיצת יד, ולא להושיט לו דבר. נדר נדרתי. ואני שומר על זה בהקפדה. עכשיו אי אפשר לבוא אליי בטענות. שלא תגיד שידי קפוצה רק לצדקה. אני לא פותח את היד. אני נדרתי נדר שאני לא מושיט יד לאיש. אז במילא אי אפשר לתבוע אותי למה נתת צדקה, כי אני לא,
אני כבר נדרתי נדר שזהו, לא מושיט יד לאיש. חבר שלו פקפק. אני לא בטוח שיתחשבו בכך בעולם העליון. בוא ותיתן תקיעת קו שכאשר תגיע לשם, תחזור ותספר לי בהקיץ או בחלום, מה נעשה בדינך? אז הוא אומר לו, לא, תקיעת קו אני לא אתן לך, כי אני נאמן לנדרי. אבל אני מבטיח לך שאני אבוא אליך בחלום. שנים עברו, עלה התבקש לבית עולמו. כעבור זמן נגלה לחברו בחלום. פניו שחורות כשולי קדרה. החבר כבר הבין הכל. ובכן, לא התחשבו בנדר. כמו שאמרתי לך. אז הוא אמר לי, דווקא התחשבו. אבל שאלו. לפני כמה שנים רחצת בנהר ונגרפת לשיבולת מים, מערבולת מה שאנחנו קוראים, ואחד חירף את נפשו להציל אותך, והושטת את ידך והוא משע אותך. איך זה הושטת לו את היד? התקוממתי, מה השאלה? הרי בכך הוא הציל את חיי. על דעת כך לא נדרתי. אמרו והצדקה, הרי נאמר בה, הצדקה תציל ממוות. גם אם הצילה חיים, אז מדוע לגביה כן נדרת? הלא יותר משבעל הבית עושה עם העני, אני עושה עם בעל הבית. גם הצדקה לטובתך. מדוע עבורה לא הושטת יד? אז הוא אומר לו, אתה רואה, התחשבו בנדר שלי, אז לכן העצה שלי תנדור כמוני, רק אל תלך לנער. על בשרי למדתי, אומר רבי ינקלה גלינסקי, כל מה שאדם עושה לעצמו עושה, וכגמול ידיו יעשה לו. ובדידי הווה עובדה. בתקופת העלייה הגדולה מארצות המזרח, העבירו רבבות על דתם, כלאו אותם במחנות עולים. ההנהלה סדרה את היציאה לעבודות דוחק בפרדסים, בסלילת כבישים, ותגמלה בפרוטות למחיה בלבד. מזירו, מי שיתבע חינוך תורני לבניו, לא ישובץ בעבודה וירעב ללחם. כפייה חילונית, ציונית. וממשו את איומיהם. כשהיהדות הנאמנה דרשה שיינתן לילדי העולים הדתיים חינוך כרצונם, הם ענו הציונים, אין לכך דרישה. ואז החזון איש, זכר צדיק לברכה, ביקש מהרב דסלר, זיכרונו לחיי העולם הבא, שישלח פעילים למחנות העולים, לברר מי מהם עוניין בחינוך תורני להציל את בניו. נשלחתי עם כמה מחבריי. הגענו למחנה עולים תימנים, לא רחוק מראש העין. מובן שהכניסה לא הורשתה. באנו להציס כביכול, להסית ולהמריד. סיירנו מסביב המחנה המגודר בתייל. אחד הבחורים הגביע מעט הגדר, אבל זה לא הספיק. חברו מצא מות ברזל, חפר מעט, זה כבר הספיק בדוחק. נו, מי יכול להשתחל שמה בתוך המחפורת הזאת? רק אני.
גם זה לא היה פשוט. שכבתי לארץ וזחלתי. דחקתי את הראש, דחסתי אחריו חצי גוף, תפסו אותי. החברים מיהרו למלט, ואותי משכו פנימה, הקו אותי במרץ, ודחפו אותי למשרד הנהלה. החלטתי, שאם אני רוצה לצאת מכאן חי, וזה לא על הצע, הם רצחו אנשים, חייב אני להרגיעם. איך אני ארגיע אותם? החלטתי שאני מעמיד פנים, שאני מדבר רק יידיש. והרי זה מופקע, לשלוח דובר יידיש, לשכנע יהודים ספרדים. אז אתה לא יכול להאשים אותי שאני באתי להשפיע משהו לא טוב. איך אני באתי להשפיע אם אני מדבר יידיש והם ספרדים לא מבינים יידיש? והם המתירו עליי שאלות. מי שלח אותך? מי עומד אחוריך? ואני באחת, יידיש. ווס? נבוכו. היו אלה בני קיבוצים, צברים שורשיים. חיפשו בכל המחנה, מצאו פקיד אחד שהבין יידיש. הביאו אותו. ראיתי אותו ואורו עיניי. אורו עיניי. בסיומה של מלחמת העולם השנייה, שוחררתי מסיביר, במסגרת הסכם בין רוסיה לפולניה להחזרת הנתינים הפולניים למולדתם. נסעתי דרך גרוזיה והגעתי לסמרקן. הרעב היה נורא. אנשים מתו ברעב. יום אחד השגתי צלחת קדושה ביטריות. לפתע פנה אליי הבחור הזה, שעתה נכנס למשרדי מחנה העולים. ואז הוא התחנן אליי ביידיש שוטפת, אנא הצילני, אני עומד לקבוע ברעב. אמרתי לו, גם אני רעב. והוא ענה, אבל אתה ממשיך בדרכך ומחר תשיג אוכל, אני נשאר כאן ואין כאן אוכל. ראיתי שבאמת הוא במצב של פיקוח נפש, מסרתי לו את הצלחת. התנפל עליה בלהיטות, התריעה הוא לא השאיר. והנה כאן אני פוגש אותו, והוא מייצג את הנהלת המחנה, ואני באתי במחתרת. מיד המתירו עליו הוראות, תשאל אותו כך וכך. אמר, תנו לי לנהל את העניינים כדרכי. התחלנו לשוחח, הם לא הבינו מילה. אמר לי, אני רוצה לעזור לך, תן לי עצה כיצד. מובן שחייב הוא להצטייר כמי שעומד מעבר למתרס. אמרתי לו, רעיון כיצד. חברים שלו עומדים מסביב, ממתינים לשמוע, נו, נו, מה אמרת לו? מה הוא ענה? אמר להם, אין לכם מושג את מי תפסתם. זה אחד מראשי הפעילים האדוקים. אני הבהרתי לו שגורלו בידינו, ואני מוכן לשחררו רק בתנאי אחד, שהוא יתלווה אליי מאוהל לאוהל, ואני אציג אותו בפני העולים ואזהיר אותם מפניו ומפני שכמותו. יופי, טוב הדבר, תלכו. וכך סובבנו מאוהל לאוהל, ובכל אוהל שאלתי ובעברית צחה, האם מוכנים הם לרשום את בניהם לחינוך תורני כמסורת אבותיהם? בסוף הסיבוב היו בידי למעלה מ-60 שמות של בנים להורים יראי שמיים החפצים לחנך בדרך אבות. רק אז כמובן זרקו אותי בבושת פנים בליווי בעיתות והזהרות שאני לא אעז עוד להראות שם את פניי. חזרתי לבני ברק אל חבריי, ערכנו רשימה מסודרת בתביעה לרשומם בחינוך תורני. כשהגעתי לבני ברק, עטו עליי החברים
ואמרו לי, איך הצלחת לסדר אותם? תמאתי, מי גילה לכם שהערמתי עליהם? סיפרו מיד שהגענו לבני ברק, סרנו לחזון איש, וסיפרנו לו לרעשים, תפסו את ינקלה גלינסקי. חזוני שמע וחייך, אמר, לא הם תפסו אותו, הוא תפס אותם. והבינו שערים עליהם, אלא שהם אינם יודעים כיצד. סוד השם ליראיו. אבל כיצד נתגלגל כל הדבר? צלחת אטריות. אין דבר שאתה עושה ולא בשבילך. גם שאתה עושה לאחרים, זה בשבילך. לכן, כל דכפין יתה ויכול. רבי חנניה בן עגשי אומר, רוסו הקודש ברוך הוא זכות ישראל, לפי כוח, הרבו לו עם תורו ומסוות, שנאמור, אדוני חופש למען, סדגו יגדיל תורו ויאדיר.